שלום לכל ההולכים במסע, להולכות במסע. שמח שאתם פה לעוד תרגול, להתקרב לעצמכם, לנוכחות. אנחנו נצא לדרך. בואו נעצום עיניים. ניקח נשימה פנימה. ונחזיק את האוויר בפנים. להחזיק עוד קצת. עוד קצת ונוציא לאט. ובמקביל נרפה את הכתפיים. נרגיש אותן צונחות. יופי, עוד אחת כזו. נכניס אוויר פנימה. ובקצה אנחנו נחזיק את האוויר ונוציא לאט להרפות. הנשימה טבעית מעכשיו, לא לאלץ אותה להיות כך או אחרת, אנחנו ננשום רק מהאף. בואו נביא יחד תשומת לב, מודעות, רק לנשיפה, רק לרגעים בהם אנחנו מוציאים אוויר. בכל פעם שנוציא אוויר, אנחנו נתכנס עוד קצת פנימה, נרגיש את הגוף מרפה ומשחרר. נהיה עם הנשיפה. היום ניתן לעצמנו זמן של נוכחות, נהיה ברגע הזה. נתמקד במה שאמיתי. ובמה שנמצא פה, ונאפשר לעצמנו לשחרר ממה שלא. הפה סגור, השיניים לא נוגעות, הלשון מונחת ככה בעדינות בחלל הפה, אולי היא נוגעת קצת בחך העליון. וגם עם עיניים עצומות נרפה קצת את המבט. עוד קצת. תן לעצמנו כמה רגעים. להיות עם הנשימה. כל רגע שעובר. אנחנו מתקרבים עוד קצת לעצמנו. עוד שלווה תופסת מקום. אוויר נכנס, אוויר יוצא. ההערה המרכזית של הרגע הזה היא שאין עוד רגע אחר. מה שהיה אתמול היה הרגע הזה של אתמול. מה שיהיה מחר
יהיה הרגע הזה של מחר. המשימה שלנו עכשיו היא להיות נוכחים ברגע הזה. כי פה הכל קורה. אם לא נהיה פה, הרכב בקלות יכול לסטות מהכביש של החיים. אז עכשיו אנחנו נדמיין איזשהו ציר זמן. מאחורינו העבר. אין לנו מה לעשות איתו יותר. מקדימה העתיד. הוא עדיין לא פה. ונדמיין שאנחנו לוקחים מספריים וחותכים את הציר מאחורינו ומלפנינו. אנחנו נשארים רק עם הרגע הזה. בואו נשים לב למה אמיתי. נשים לב ממה מורכב הרגע הזה, ונתרפק עליו ועל הרגיעה שהוא מביא. אז אחד הדברים שאמיתיים ברגע הזה זה הנשימה שלנו. בואו נביא תשומת לב לנשימה. שים לב לאוויר שנכנס דרך האף. יוצא דרך האף. כל תשומת הלב אל המערות האלה שאנחנו קוראים להם נחיריים. האוויר נכנס משם קריר, ושהוא יוצא קצת יותר חם. הנשימה שלנו קורית ברגע הזה, זה אמיתי. בוא נשים לב גם לתנועה של הגוף שלנו בזמן הנשימה. שים לב להתרחבות ולהתכווצות של הגוף. האוויר נכנס והגוף שלנו תופס קצת יותר מקום במרחב. כשהאוויר יוצא, הגוף מתכווץ קצת, לוקח פחות מקום. בוא נשים לב לתנועה הזו שמתקיימת בסטטיות של המדיטציה. ועוד משהו אמיתי שאפשר לשים לב אליו ברגע הזה זה תחושות. בוא נתחבר לגוף עוד קצת. איזה תחושות מרגישים? אולי נעים לנו עכשיו בחלקים מסוימים בגוף, אולי פחות. רק להיות בתשומת לב. הגוף שלנו נמצא רק ברגע הזה. גם אם נעים, גם אם לא נעים, לא צריך לשנות שום דבר, רק להיות עם זה מספיק.
בוא נתעורר לעוד כמה דברים ברגע הזה. אני אנמיך לנו קצת את המוזיקה, לאט לאט היא תיעלם. יופי. בוא נפתח את הקשב שלנו לצלילים שיש סביבנו, לרעשים שיש בתוך המרחב שאנחנו נמצאים בו, וגם לאלה שמגיעים מבחוץ. לנסות לשמוע אפילו את הנשימה של עצמנו. ואחרי ששמענו צלילים ורעשים, בואו ננסה לשמוע עוד קצת. עוד איזה אחד או שתיים שאפשר לשים לב אליו. לשים לב אליהם. זה הרגע הזה. כל כך עשיר, מלא בשפע. זו נוכחות. ברגע הזה הכל בסדר. כל הדברים האלה הם אמיתיים, זה אמיתי. התחושות, הצלילים, הנשימה, התנועה. בואו נאפשר לעצמנו להיטען ברגע הזה. ניקח רגע של שקט. פשוט להיות עם הנשימה. רגע של נוכחות. מה שהיה היה. מה שיהיה עוד לא ידוע, עוד לא קרה. וברגע הזה התשובות יכולות להופיע. אז בוא נהיה עם כל מה שאמיתי לכמה רגעים של שקט. האוויר נכנס ויוצא. שים לב אם הגוף חזר להתכווץ. אם כן, לא נורא, נרפא אותו שוב. לפתוח את המודעות ואת ההקשבה, גם פנימה. מודעות ונוכחות. להיות ער לרגע הזה. תמיד האוויר שנכנס יותר קר מהאוויר שיוצא.
תמיד הגוף מתרחב עם השאיפה ומתכווץ עם הנשיפה. הכל בסדר. מתוך נוכחות אפשר להיות גם ערים לשפע בחיים. כבר עכשיו יש את כל מה שצריך. אני מזמין אותנו לשים יד רגע על הלב. לנסות להרגיש כמה פעימות. וגם רק להחזיק בידיעה שזה שהלב יותר ממשאבה, יותר מזה. יופי. בוא ניקח נשימה גדולה פנימה, כזו שתזיז את הגוף. נוציא לאט את האוויר. לאט לאט נחזיר את תשומת הלב, את המודעות לגוף, לפה, לעכשיו. אפשר להחזיר את העם לפה. להזיז את הקצוות של הגוף, אצבעות, הראש יכול לזוז קצת מצד לצד. בילינו ברגע הזה. איזה כיף. הרגע הזה לא נגמר. לאט לאט נחזור לפה. מתי שמרגיש נוח, נפקח עיניים. ואיזה כיף שהיינו יחד.